הפשיעה והטרור כנגד החקלאות הפכה למכת מדינה. בחודשים האחרונים החקלאות בישראל נמצאת תחת מתקפה. בדרום יישובי עוטף עזה סובלים ממתקפות בלתי פוסקות של טרור העפיפונים. בצפון ובכל חלקי הארץ מתפשטת תופעה של פשיעה חקלאית וונדליזם. כבר לפני חודש, עם תחילת תופעת העפיפונים, הגעתי לעוטף עזה והכרזתי שמדינת ישראל מכירה בתופעה ובנזקים כנזקי טרור, והחקלאים יפוצו עד השקל האחרון. עד כה נפתחו 25 תביעות אשר כוללות כ-5,000 דונם חיטה, מטעים ומערכות השקיה, לא כולל האירוע מאתמול. כל התביעות נמצאות בשלבי טיפול מתקדמים. בכדי להקל על החקלאים, החלטנו היום על מתן מקדמות של 50% מגובה הנזק המשוער, והיתר יטופל במהירות האפשרית. לא יהיו שום עיכובים. הם יקבלו פיצוי מהר ככל האפשר. לא זה מה שישבור אותם, לא הטרור הפנים ישבור אותם, ולא שום איום ושום נזק ושום טרדה לא תשבור אותם. גם עם אנשים מאוד מאוד חזקים, וכמובן ממשלת ישראל עומדת מאחריהם.